אמרו לי שאני יכולה לקרוא בשפות אחרות, אני מוכן עם שפת אם שלי, אז אני רוצה לעשות שיר ביידיש. של אהבה. דו ליקסט לנג ונשפיר, ליק זיצי ביג בית, קוקרוב צודן פורן, מרוב צודן פיס, ויבטו ושני דו ליקסט, ולוז ניר וטרונן טיין שווייגן, was ich will. Bald it. You lie long and still. I sit in the middle of the bed. Look up to your face, down to your feet. Like cotton wool, like snow you lie. And allow me to make of your quiet what I will.